ובכן, הפעם אני רוצה להקדיש את פינת ההיסטוריה לשנה וחצי שהייתה שיא המאבק שהביא לסילוק הבריטים מארץ ישראל והקמתה של מדינת ישראל אחרי 1878 שנות גלות. השנה וחצי הזאת מתחילה בחודש טבת תשנ"ו ומסתיימת בחודש אלול תשז, ועל פי מניין העקום הערלים, הכוונה לכל שנת 1946 עד שלהי קיץ 1947. במחצית הראשונה, בחצי הראשון של השנה, מתוך השנה וחצי, עדיין יש לנו את תנועת המרי המאוחדת, זאת אומרת, פעולות מתואמות, כולם תחת קורת גג אחת של תנועת המרי, והכוונה לארגון הצבאי הלאומי, האצ"ל, הלח"י וההגנה, ובעיקר הזרוע הצבאית האמיתית שלו, אז הפלמ"ח. הפעולות היו כמעט על בסיס יומיומי, ושתיים מהבולטות שבהם זה ליל הקשרים שבוצע על ידי הפלמ"ח, והפריצה של הארגון הצבאי הלאומי לשדה התעופה שהיום אנחנו קוראים לו תל נוף, אבל הוא היה שדה התעופה הבריטי הגדול ביותר בארץ ישראל והשני בגודלו במזרח התיכון כולו. האצ"ל פרץ לתוכו ולה באש השמיד, שימו לב, 50 מטוסי קרב בריטים. 50 מטוסי קרב בריטים. ואז אנחנו בחודש סיוון תשו, והבריטים עושים את מה שזכה לכינוי ביישוב בשם השבת השחורה. הם למעשה מחסלים את ההגנה והפלמ"ח ככוח לוחם בתוך יומיים, כאשר הם אוסרים את כל ראשי ההגנה והפלמ"ח וגם ראשי הסוכנות, כולל למשל משה שרת. הסיבה היחידה שבן גוריון לא נעצר זה שהוא היה בחוץ לארץ. וזה מביא לכך שההגנה והפלמ"ח, על פי החלטת הדרג המדיני שלהם, מחליטים להפסיק את המלחמה בבריטים באופן מוחלט, לא לפני שכפעולת תגמול על מעשיהם, אגב, באצ"ל ובלח"י, מבצע המעצרים הזה כמעט לא הצליח לפגוע כהוא זה ביכולת הלחימה, לא של האצ"ל ולא של הלח"י, שהמשיכו בפעולות ללא הרף, עד אשר שלושה שבועות לאחר מכן, לאחר השבת השחורה, ולבקשה מפורשת של ההגנה, האצ"ל מפוצץ את מרכז השלטון הבריטי בארץ, שהיה אגף במלון המלך דוד, אותו השלטון הבריטי הפקיע מבעליו כדי לשכן שם את מרכז העצבים של השלטון הבריטי בארץ ישראל. אלא מה? הפיצוץ לא היה לפי התוכנית. לא הייתה כל כוונה לפגיעה בנפש. הייתה כוונה לפוצץ את כל המקום, אבל בשום אופן לא לפגוע בנפש. ולכן, מיד עם התמנת הפצצות שהביאו להחרבת האגף הזה, צלצל האצ"ל אל המלון, אל האגף הזה, השלטוני הבריטי, והודיע שישנן פצצות בבניין,
והוא עומד להתפוצץ, הן עומדות להתפוצץ בתוך 30 דקות, ולכן כולם נדרשים לפנות. את הטלפון הזה קיבל קצין בריטי אנטישמי פנאטי מתואב, והוא אמר שהוא בא לארץ ישראל כדי לתת פקודות ליהודים ולא לקבל פקודות מיהודים. לא בוצע פינוי, וכמאה איש, רובם המכריע בריטים, אבל גם משטאפים יהודים ששירתו את השלטון הבריטי ונמנו על הפקידות הבחירה שלו, מצאו את מותם בפיצוץ הזה. ואז אותה הגנה, פלמח, הסתדרות וכל הכנופיות השמאלניות האלה שהתחננו שהאצל יעשה את הפעולה הזאת, התנפלו על האצל ואמרו שזה כנופיה של רוצחים. כשפרשו ההגנה והפלמח מהמאבק נגד הבריטים, המשיכו האצל והלכי במלוא עוזם במאבק. ואז בטבת תש"ז, תחילת 1947, הכריזו הבריטים על מצב צבאי בירושלים. עכשיו, במסגרת המאבק הבלתי פוסק של האצל והלכי שעשה שמות בבריטים, הם הסתגרו בערים הגדולות באזור מבוצר שקראו לו בווינגרד, על שם בווין הצורר האנטישמי שר החוץ הבריטי. ומה עשה האצל בעקבות הכרזת המצב הצבאי בירושלים? הוא פרץ לתוך האזור הבריטי המוגן, הגיע למועדון הקצינים הבריטים בבית גולדשמיט, פוצץ אותו על יושביו, הרג 17 קצינים בריטים, פצע 27 נוספים, ושאחדים מהם גם מתו לאחר מכן. ובכך למעשה קרס כל העניין הזה של המצב הצבאי על ירושלים. בתגובה הבריטים הטילו מצב צבאי על תל אביב וסביבותיה. כל זה קורה בחודש אדר תש"ז, מרץ 1947 למניין העקום, והכוונה היא לאפשר מצוד אחרי בעיקר, לא בעיקר, רק אנשי אצל ולכי. כתוצאה מהמצב הצבאי הזה, הפעולות של האצל והלכי רק גברו מדי יום ביומו. מדי יום ביומו הייתה הפעולה, והמצב הצבאי קרס לחלוטין, ובתוך שבועיים הוא שר. בתוך שבועיים הסירו את המצב, כאשר המפקד הצבאי העליון הבריטי והנציב העליון מודיעים לשר המושבות שהטכניקה, הטקטיקה הזאת נגד מה שהם מכנים ארגוני הטרור היהודיים לא עוזרת כהוא זה לדכא את הטרור. ואז זמן קצר לאחר מכן, בי"ד באייר תש"ז, 4 במאי 1947, נפרץ כלא עכו, וקרוב ל-200 אסירים של אצל ולכי משוחררים. מכה נוראה. כל העולם כתב שזה הקץ לשלטון הבריטי בארץ. הם לא מסוגלים בשום אופן להשליט חוק וסדר אל מול האצל והלכי. ואז הבריטים מחליטים להוציא להורג 4 מלוחמי האצל, ששלושה מהם נפלו בידיהם במהלך הלחימה סביב פריצת כלא עכו. האצל מזהיר שאם חלילה הם יוצאו להורג, האצל יתפוס קצינים בריטים ויוציא אותם להורג בתמורה. הבריטים לא שאו לעזרת האצל, ו
והוציאו להורג את לוחמי האצ"ל, ביניהם דוב גרונר, ובתגובה הארגון הצבאי הלאומי ביוטבט באב תפשין זין, שזה 29 לשביעי 47, הוציא להורג בפרדסים של נתניה שני סמלים בריטיים. ואז הייתה השתוללות שלמה בבריטניה, ומכל עבר זעקות שבר, לצאת, לצאת, לצאת. ואז כל העניין של המנדט, הבריטים מעבירים אותו סופית להחלטת האום, מה שסולל את הדרך לקפטט בנובמבר, מה שסולל את הדרך להסתלקות הבריטים מהארץ, מה שסולל את הדרך להי באייר תשח.